Do you ever feel like breaking down? Do you ever feel out of place? Like somehow you just don't belong and no one understands you? Do you ever want to run away? Do you lock yourself in your room with the radio on turned up so loud that no one hears you screaming? No, you don't know what it's like when nothing feels alright. You don't know what it's like to be like me, to be her. החשיפה של הבנות לאקדמיה היא חשיפה מאוד משמעותית, פותחת להם עולמות חדשים, אופקים חדשים, כיווני מחשבה אחרים, הן יכולות לנסות לראות את עצמן בעיני רוחן בעתיד, לתת לעצמן כיוון, מה הן רוצות לעשות, לשים לעצמן מטרה, לאן הן רוצות להגיע, שזה משהו מאוד מאוד חשוב, לחתור לקראת מטרה מסוימת, שהיא מטרה אקדמית, שהיום ללא אקדמיה, ללא תואר ראשון שני, קשה מאוד להמשיך ולהתקדם. ההרצאות הן ברמה של אותן הרצאות שאני מעבירה לסטודנטים שלי בדיוק, שזה תואר ראשון. הקצב איטי יותר, אבל הרמה היא אותה רמה מבחינת התוכן והמטרות שאני מציבה לעצמי להגיע אליהן עם הבנות. כי זה קצת קשה, מי שמסתובב במיוחד אלה שיש להם משקף של עצמן. אין ספק שמעבדות מאוד מעשירות, הן נותנות לבנות את הקשר בין מה שהן לומדות בכיתה לבין התכלס, מה שרואים בעיניים ועושים בידיים. זה נותן להם פרספקטיבה אחרת לגמרי לכל מה שנאמר בכיתה בצורה יבשה. בעתיד כמובן מתוכנות מעבדות מאוד יפות, מאוד נחמדות, בנושאים של כימיה, של ביולוגיה, שאנחנו נרחיב עליהם בכיתה ונעשה אליהם הכנה לפני כן. מה שחשוב לי זה להגיע איתם, באמת לחשוף אותם לתכנים שהם לא יהיו חשופות אליהם ביום יום ולא במסגרת הלימודים הרגילים שלהם, להעשיר אותן, כלומר לתת להם פרספקטיבה ושל נקודות מבט שונות, של לקשר בין הדברים שאנחנו לומדים לבין מה שקורה היום בחדשות, בעולם, סתם היה פרס נובל עכשיו, אז לקשר אותם לכל הדברים האלה, מה שמתרחש בפועל בחיים שלהם מסביבן. פחות חשוב לי שהם ידעו נושא זה יותר או נושא אחר, אלא שידעו משהו אפילו אם זה קצת, אבל טוב לעומק, ושיפתח להן הרבה חלונות. המכללה היא מכללה להנדסה, שיש לה לימודים שם לתואר ראשון ולתואר שני בחלק מהמחלקות. יש מגוון מחלקות, אני מלמדת במחלקה להנדסה כימית, שדורית היא ראש המחלקה. לומדים שם סטודנטים מן המניין, בכל הגילאים, בכל המינים, בכל השלבים של החיים שלהם, לתואר ראשון. אני מלמדת קורסים ומתרגלת קורסים לתואר ראשון. כמובן שזה מאושר על ידי המל"ג, כלומר הרמה היא רמה של אוניברסיטה. הנסיעה שלנו הייתה מעניינת ומרתקת, כמובן שהרבה בזכותך, ואני מודה לך שירה מאוד מאוד. תודה רבה לך על השיעורים הנהדרים ועל המעבדה הראשונה שהייתה מעניינת, וכפי שאת אומרת, מחכות לנו עוד הפתעות רבות. תודה רבה, אכן. Welcome to my life. Welcome to my life.